אז אני עינת לבנה, אני מאוניברסיטת תל אביב, מווירצ'ואל טאוור, היחידה לפדגוגיה דיגיטלית, חלק מהדקנט לחדשנות בהוראה ולמידה באוניברסיטה. חלקכם אני חושבת שמכירים אותי יותר מעולמות המודל, אבל לצורך הקונטקסט לסדנה היום, אני אציין שהרקע שלי הוא בעיצוב גרפי, התואר הראשון עסקתי בעיצוב גרפי, ובשנים האחרונות אני גם עוסקת הרבה בפיתוח של קורסים מקוונים, ובין היתר בתוך הפיתוח הזה זה הכנת התאמה של מצגות, עיצוב מצגות, instructional design, זה ככה, זה משלב גם את הרקע שלי עם התחום הנוכחי שאני עוסקת בו. זה בגדול עליי. מיכל, אלי, תגידו לי אם לחכות עוד שייכנסו עוד אנשים או להתחיל, מה שתגידו. אנחנו קודם כל רק נגיד שאנחנו מאוד שמחים שהסכמת להעביר לנו את הסדנה הזאת, ואני גם רק רוצה להציג את עצמי. אני מיכל, אני מצוות מיטל, ואולי אלי, תרצה לספר כמה מילים על מיטל? נעשה ככה בקצרה, אני מאמין שרובם, לפי השמות פה, אני מאמין שכולם, רובם מכירים את מיטל, מרכז ידע לטכנולוגיות למידה, גוף בין מוסדי שמקדם את הטכנולוגיות בהשכלה הגבוהה, כל האוניברסיטאות חברות במיטל, ורשימה מאוד גדולה של מכללות, אז אם יש פה מכללות שעדיין לא חברות ורוצות להצטרף, אז מוזמנות לפנות אלינו. אני חושב שאני אגיד מילה על היום עיון הזה ועל המפגש. אנחנו במיטל מקיימים לא מעט ימי עיון ומפגשים לאורך כל השנה, ממוצע הוא אחד לשבוע, בנושאים מגוונים, והפעם באמת נתנו נושא שהוא כביכול טריוויאלי ואמור להיות מוכר לכולם, אבל אני חושב שיש פה המון המון מה ללמוד ולהבין שהתהליך של יצירת מצגות הוא תהליך מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. יש לנו פה רעש רקע, עוד תכף יעבור, ואנחנו מאוד שמחים שעינת הסכימה לתת את להעביר את המפגש הזה, כאילו זה בא יוזמה שהגיעה ממנה ואנחנו כמובן קפצנו למציאה. מה שאני כן רוצה להגיד שאנחנו מאוד מעודדים את התהליך הזה, זאת אומרת אנחנו יוצרים פה קהילה מאוד מאוד גדולה ושיתופית, אז אם יש לכם רעיונות לימי עיון מהסוג הזה ולרעיונות של שיתופים כאלה ואחרים, אנחנו נשמח לשמוע. מיכל פה נמצאת מצוות מיטל, ואני מאמין שלכם מכירים את כל הצוות פחות או יותר, אז נשמח לשמוע רעיונות נוספים, ואני חושב שאפשר להתחיל. אז תודה עינת ותודה מיכל שארגנתם את זה, ונצא לדרך. אוקיי, תודה רבה. אז בואו נתחיל, אני אשתף מסך. אוקיי. אוקיי, אז נתחיל. אז המפגש היום הוא בעצם מפגש שמתייחס לעקרונות לעיצוב מצגת. כמה מילים על מה יהיה במפגש. רגע, אז הוא מסתיר לי פה קצת, אני מתנצלת. אוקיי, אז אנחנו נדבר על עקרונות לעיצוב מצגת, קצת טיפים, קצת טריקים בפאורפוינט, וגם עוד כמה, חלקם יהיו שזורים תוך כדי המצגת וחלקם ארכז אותם בשלב מאוחר יותר קצת לעבודה בפאורפוינט. ולבסוף אתייחס קצת להבדלים בין הכנת מצגת לשיעור פרונטלי, לשיעור מוקלט אסינכרוני ולכנס, שיש מעט הבדלים. אני אקדים ואומר ש אין איזושהי נוסחת קסם לעיצוב מצגת מוצלח או מקצועי, אבל יש מספר עקרונות שאם עומדים בהם, אז המצגת תהיה מקצועית ותעביר את המסר בצורה הטובה ביותר. אז בואו נצא לדרך ונתחיל בעקרונות לבניית מצגת, לעיצוב מצגת. אז יש ארבעה עקרונות, סליחה, קפץ לי השקף. אז יש ארבעה עקרונות מרכזיים לעיצוב מצגת: אחידות, מיקוד, ארגון התוכן וויזואליזציה. אז בואו נתחיל לעבור אחד אחד, אני גם אציג קצת דוגמאות. נתחיל באחידות.
אחידות במצגת באה לידי ביטוי בצורה המרכזית בארבעה נושאים. גופנים, הפונטים שאנחנו משתמשים בהם, גדלים, הצבעים וחלוקת התוכן. נתחיל לדבר על גופנים. בתור כלל ראשון, עדיף להשתמש בגופן אחד לכל אורך המצגת. אם עושים איזשהו שינוי בגופן, זה יהיה רק למטרה של הדגשה של משהו ספציפי, או אם הוא מתאים באופן ספציפי לצורך מסוים. לדוגמה, אם פתאום יש איזשהו צורך בשימוש בכתב יד או משהו כזה, אפשר להשתמש בגופן נוסף, אבל כן מאוד מאוד כדאי להשתמש בגופן אחד לאורך כל המצגת. ואז עולה השאלה, אז איזה גופן? איך בוחרים את הגופן? אז בתור כלל אצבע, נבחר בגופן, כשאנחנו עושים מצגת, נבחר בגופן שהוא סאן סריפי. אז מה זה גופן סאן סריפי? ישנם פונטים סריפים ופונטים סאן סריפים. כמו שאתם יכולים לראות פה, הפונט שאני משתמשת כאן, של הסריפי, יש לו את הצ'ופצ'יקים בקצוות של האותיות, וגם עובי האות הוא לא אחיד, חלק הוא צר וחלק עבה. בפונט סאן סריפי, בדרך כלל הם פונטים מאוד נקיים, אין את האיתורים בחלקים של האותיות, ובדרך כלל לפחות רוב האות תהיה בעובי אחיד. דוגמה לפונט סריפי זה, שמוכר לכולם זה פרנק ריל, ופונט סאן סריפי אריאל. במהות פונט סאן סריפי, סליחה, פונט סריפי הוא מיועד לדברים מודפסים, זה יכול להיות גם לכתב יד, אבל גם כל דבר שהוא יהיה על נייר בסוף. האיתורים בחלק העליון עוזרים לזהות את האותיות בצורה יותר ברורה, גם אם יש איזושהי הדפסה שהיא לא באיכות או משהו כזה. פונט סאן סריפי הוא פונט שמיועד למסך, וזה יכול להיות כל מסך, זה יכול להיות מסך מחשב, סמארטפון, וכמובן מקרן שאנחנו מקרינים את המצגת. כאשר הפונט נקי מאיתורים בעובי אחיד, בעצם ההקרנה זה אור שיש על גבי, בחלק האחורי של המסך, וההשחרה, מה שאנחנו רואים זה בעצם את הטקסט עצמו. ככל שהפונט יותר נקי, כך נראה אותו יותר טוב, גם ברמות שונות של איכות של מסך. בוודאי כשאנחנו ניגשים למצגת, למקרן שאנחנו לא מכירים ולא יודעים את האיכות שלו, אז כמה שיותר נבחר את ה... נעשה את הבחירות שלנו מותאמות גם לאיכויות שונות של הקרנה, אז המצגת תוצג בצורה טובה יותר. דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון כשבוחרים גופן, זה גופן שמתאים לשילוב של עברית ואנגלית, או ערבית ועברית, או ערבית ואנגלית, או כל שפה בעצם, כשאנחנו משתמשים בכמה שפות ובמצגות בעברית, בוודאי במצגות בשיעורים ובכנסים, אנחנו הרבה פעמים יהיה לנו שילוב של עברית ואנגלית, בין אם הדגשה של מילה במונח שלה באנגלית, או להוסיף איזשהו משפט או סימול של אותיות באנגלית. ישנם פונטים שאין להם גרסה לעברית ולאנגלית. אז לדוגמה אנחנו יכולים לראות שפה יש פונט אחד, ש... יש הבדל דרמטי בין איך שהוא נראה בעברית לאיך שהוא נראה באנגלית. דוגמה נוספת יש לנו כאן. ישנם פונטים שיש להם גרסה גם לעברית וגם לאנגלית, וכך גם בעוד שפות. אז לדוגמה אנחנו יכולים לראות שיש כאן שני סוגים של פונטים, שיש להם התאמה, ואז אנחנו יכולים לראות שעובי האותיות דומה, הגדלים מותאמים, ואז אופן הקריאה יהיה יותר רציף ופחות יקפוץ לעין. בשורה התחתונה, בתור המלצה, שני פונטים שהם מצוינים, אריאל שכולנו מכירים, זה בדרך כלל פונט ברירת מחדל של הרבה תוכנות, יש לו גרסה בעברית, גרסה באנגלית, מותאמת, הפונט השני זה הפונט שדרך אגב אני משתמשת במצגת הזאת, פונט שנקרא אסיסטנט, גם יש לו גרסה בעברית ובאנגלית, והם פונטים מאוד קריאים, מאוד נוחים לעבודה ולקריאה, מותאמים, הם גם סאן סריפים והם גם מותאמים עברית ואנגלית. גדלים, כשאנחנו מדברים על אחידות בהקשר של גודל, אנחנו
צריכים לקבוע גדלים אחידים שילכו איתנו לכל אורך המצגת. אז בדרך כלל הגדלים יהיו לכותרת, לתתי כותרות ולטקסט הרץ. אפשר לשנות את הגדלים, לבחור שהכותרת תהיה גדולה יותר בצורה משמעותית, או התת כותרת תהיה בגודל אחר או בצבע אחר, אבל מה שחשוב זה שתהיה אחידות לכל אורך המצגת. כשאנחנו רואים, מאזינים להרצאה ורואים איזושהי מצגת ברקע, העין מתרגלת מאוד מהר למשמעות של הגדלים של הטקסט, מה היא כותרת, מה הייתה את כותרת ומה הטקסט הרץ. בתור דוגמה, במצגת הזאת, וככלל אצבע, בדרך כלל המספרים האלה הם יתאימו למרבית הפונטים, במצגת הזאת כל הכותרות הן בפונט בגודל 40, תתי הכותרות 30 והטקסט הרץ 24, זה איזה מספרי אצבע, אבל כמו שאמרתי, אפשר לבחור מספרים אחרים, הנקודה המרכזית היא שזה יהיה אחיד לכל אורך המצגת. נמשיך. צבעים. כשאנחנו מדברים על צבעים במצגות, זה אפשר לבחור באמת מנעד מאוד גדול של צבעים. אבל כשאנחנו ניגשים למצגת, אנחנו עדיף שנבחר פלט הצבעים מצומצמת. זאת אומרת שאנחנו לא... פלט הצבעים מצומצמת, זאת אומרת שאנחנו לא נבחר אין סוף צבעים, ואז יהיה איזשהו התשה של העין, כשהעין צופה ויש כל פעם משהו אחר וצבע אחר, גוון אחר, אנחנו עלולים לגרום להתשה של העין. אפשר לראות שהפלטה שבחרתי פה למצגת הזאת, זה הפלטה הראשונית שאנחנו רואים פה, וכמו שניתן לראות, גם רוב הצבעים הם מופיעים ממש ברמה של הדגשה, זאת אומרת, הוורוד זה יהיה בקווים, הכחול עוד לא נתקלנו בו, אבל הוא עוד יגיע, גם האפורים, סך הכל בחירה של מעט צבעים ושימוש מושכל בהם. עכשיו, איך בוחרים פלט הצבעים? אז אני אציג שתי אפשרויות שהן מאוד נוחות, שיכולות קצת לעזור. אני אצא רגע מהמצגת, ונתחיל, נעבור לגוגל, ופשוט נכתוב color palette, נעבור לתמונות, ואנחנו מקבלים פה המון המון פלטות צבעים. בדרך כלל שאנחנו מקבלים color palette בצורה הזאת, זה צבעים שבאמת עובדים טוב אחד עם השני, זה צבעים שאפשר להשתמש בהם ולעזר בהם. ברגע שמצאתי איזושהי פלטת צבעים שמוצאת חן בעיניי, אני יכולה לבחור את הפלטה, להעתיק לי את הצבעים. אני אציין גם שיש אתרים שמיועדים של פלטות צבעים שאפשר לעזר בהם. אני, הדגמה פה זה ממש הכי פשוט של חיפוש בגוגל, אבל יש אתרים ספציפיים שאפשר לעזר בהם. אני אעביר למיכל ולאלי בסיום המצגת גם כמה כישורים שאפשר יהיה להעביר לכל מיני אתרים וסרטונים שיעזרו, שביניהם גם אתרים של פלטות צבעים. אז העתקתי את הפלטה, אני חוזרת רגע למצגת שלי, אני אדביק רגע את הפלטה, ואז אם בחרתי את הפלטה צבעים הזאת, אז אני יכולה לבחור עכשיו איזושהי צורה, אובייקט, כל מה שאני ארצה, ואם אני רוצה באופן ספציפי לבחור את הצבע, אני יכולה לגשת למילוי צורה, אני בחרתי את הצורה, אני בלשונית תבנית צורה, אני הולכת למילוי צורה, ויש לי פה את האפשרות של טפטפת. טפטפת מאפשרת לי לדגום צבע ולהעתיק אותו. אז אני בוחרת את הטפטפת ואני רואה שהאייקון של הסמן השתנה לפיפטה עם ריבוע שמציג לי את הצבע שאני עומדת עליו. אז אם אני רוצה את הירוק, לדוגמה, אני פשוט אעמוד על הירוק ואני אקליק ויש לי את הצבע. אחרי שבחרתי את הצבע, יש לי בצבעים את הצבעים שהיו בשימוש לאחרונה, ואז אני לא צריכה כל פעם לדגום את הפלטה, אלא אני יכולה לעזר ישירות בצבע כאן. אוקיי. אפשרות נוספת שהיא קיימת ספציפית בפאורפוינט, ואין צורך לעשות משהו מיוחד או לצאת ל... או לצאת ל...
לצאת לתוכנה אחרת או לאינטרנט או משהו כזה, אם אני משתמשת בצבעים הקיימים של מודל, של פאורפוינט במצגת, אני אבחר נניח ירוק ואני אבחר כתום. כשאני הולכת בלשונית בפאורפוינט, ללשונית עיצוב שקופית, יש לי אפשרות בחלק הזה שאני יכולה לבחור לכל מיני תבניות, יש לי אפשרות גם לבחור צבעים. אם תסתכלו פה כשאני, על שלושת הריבועים האלו, כשאני בוחרת צבעים, יש לי פלטות קיימות של צבעים שאני יכולה להשתמש בהם. אז אם אני בוחרת לדוגמה את הכחולים או את הכחול החם, אז תשימו לב שכשאני עכשיו עומדת על הצורה, ואני הולכת למילוי צורה, השתנו לי כל הצבעים שיתאימו לפלטה הזאת. וזה עוזר לי בעצם, אני יכולה לבחור איזושהי פלטה שמתאימה לי, ופשוט להשתמש עם צבעי ערכת הנושא של פאורפוינט. ואז אין לי צורך לבחור איזושהי פלטה, אני יודעת שהצבעים האלה הם צבעים שיתאימו זה עם זה, ואני יכולה לעשות בהם שימוש. עינת, יש כן. כמה שאלות בצ'אט שרלוונטיות לנושא הזה, אז אני... אוקיי, אז אני נעשה איזו שנייה עצירה, אני אכנס לצ'אט. כן. האם נקבל PDF של המצגת? בוודאי, אני אעביר, אני אעביר את המצגת ו... השאלות שאני רואה כאן זה האם יש משמעות לצבעים, קודם כל, נושא של נגישות, כן, שזה נושא חשוב בפני עצמו, ויש פה שאלה לגבי הטפטפת, האם אפשר להשתמש בזה בכתב, זאת אומרת, לקחת את הצבע של הפונט. אוקיי. אז ככה, קודם כל לגבי נגישות זה באמת עולם ומלואו. אני אאסוף מידע עם הסבר מדויק ואני אעביר את זה למייל המסכם של המפגש, אבל בתור נקודת התחלה אני אציין שבבחירה של צבעים, כשאנחנו בוחרים צבעים בהקשר של נגישות, צריך שיהיו הבדלים משמעותיים בין הצבעים. לדוגמה, לצורך העניין, הדוגמה שיש לי כאן, הצבעים קצת דומים מדי זה לזה, ובהקשר של נגישות, אם יש לקות ראייה או לקות ראייה או עיוורון צבעים או משהו כזה, ייתכן שאנחנו נראה את הצבעים האלה בטיפה דומים מדי. לכן בתור נקודה אחת, צריך שיהיה הבדלים משמעותיים בין הצבעים ובין הגוונים, וגם אני אציין בהקשר של נגישות, אם אנחנו שמים צבע שיש לנו משמעות לצבע, זאת אומרת שהצבע נבחר כי הוא מסמל משהו בתוך גרף או תרשים או משהו כזה, עדיף להוסיף גם את המילה בטקסט. זאת אומרת, אם צבע כחול מציין איזשהו משבצת שצבענו בכחול והיא מציינת משהו, יהיה טוב להוסיף גם את המילה כחול על גבי הטקסט. לגבי נגישות, אז באמת, לגבי נגישות ועקרונות בעיצוב בקונטקסט של נגישות, אני אעביר במייל המסכם, אני אעביר איזשהו קישור שנותן ככה נקודות שעוזרות מאוד בהיבט הזה. ואנחנו נוסיף את הקישור להקלטה של יום, של יום עיון נגישות שהיה לפני שבוע, שעלו שם המון נושאים שיכולים להתחבר לנושאים שיעלו ועולים היום, ותוכלו גם לראות את זה. אז גם הנושא של באמת איך להפיין תמונה ומה המשמעות של זה מבחינת ליקויי ראייה ושמיעה, אפשר להשתמש בזה. אנחנו נצרף גם את הלינק ליום עיון הקודם. כן, תודה. שאלה שנשאלה לגבי דגימת הצבעים, אם אפשר, אם זה עובד גם על טקסט, בהחלט. ברגע שיש לנו את הצבע החדש שיצרנו, קודם כל הוא יהיה לנו בכל המקומות שיש צבעים, זאת אומרת, אם אני עוברת למילוי טקסט, אז הוא יופיע ואנחנו יכולים להשתמש בו, אבל אני גם יכולה לבחור את הטקסט שלי, שוב לקחת את הפיפטה ולבחור את הגוון שאני רוצה וזה יתאים את הטקסט. נשאלה שאלה גם האם זה אפשרי בגוגל סלייד. יש בדקויות דברים שיש בפאורפוינט ואין בגוגל סלייד, אבל רוב הדברים שאני מתייחסת קיימים גם בגוגל סלייד. הפיפטה קיימת בגוגל סלייד, אני עד כמה שאני זוכרת,
כן, בהחלט, רוב הדברים, אני חושבת שלא כל הנפשות ולא כל המעברים קיימים, אבל רוב הדברים ניתן לעשות בגוגל סלייד בדומה לפאורפוינט. יש עוד איזה שהן שאלות שלא עניתי בינתיים? אוקיי. אני אדגום עם יוב. אוקיי, תודה. אוקיי, אז בואו נמשיך. אז זה היה מילה על הצבעים. סליחה, אני רק אציין משהו שלא ציינתי. כשאני מחפשת פלט הצבעים בגוגל, אז לפעמים אני פשוט אחפש פלט הצבעים לפי טעמי האישי, אבל אם יש לי תוכן שיש לו איזושהי פלט הצבעים ספציפית, אז אני כמובן יכולה לעשות את החיפוש לדוגמה של... סליחה... נניח אני מלמדת על ימים ואגמים, אז אני אחפש פלט הצבעים שמתאימה לאושן, ואז אני אקבל פלטות צבעים שהן מותאמות לתוכן שלי. כמובן שאני יכולה לבחור כל תוכן, זאת אומרת לא רק אושן, ולראות אם יש איזושהי פלט הצבעים שייחודית ומתאימה. בואו נמשיך. אוקיי. חלוקת תוכן. בחלוקת תוכן, אז לפעמים זה נראה, אולי מה שאני הולכת להגיד נראה מובן מאליו, אבל יש מאוד משמעות בחלוקה של הרצאה לתתי נושאים. ובמעבר בין תת נושא לתת נושא, מאוד חשוב לשמור על מעברים ברורים שהצופים או הסטודנטים יודעים לזהות היטב שעברנו עכשיו לנושא חדש. אז בדרך כלל אנחנו יכולים לעשות את זה אם יש לנו שער ראשי, אבל אפשר להוסיף ממש שער משני לתתי הנושאים, ואפשר להוסיף הנפשה או מעבר או להחליף צבע במעבר מנושא לנושא בשער לצורך העניין. החלוקה של התוכן, חוץ מזה שהיא גם עוזרת להבנות היטב את ההרצאה עצמה, מבחינת הסטודנט, כשהסטודנט צופה, מאזין להרצאה וצופה במצגת, אנחנו, כשהסטודנט רואה פתאום את השער ומבין שיש נושא חדש, יש איזשהו ריכוז, איזושהי הבנה, זה עוזר להבין את התוכן שעשינו איזשהו סיכום עכשיו ועברנו לחלק השני. כמובן זה לא חייב להיות נושאים שונים, זה יכול להיות המשך של הנושא הקודם, אבל יש איזשהו מעבר וזה עוזר מאוד בריכוז ובהבנה של המכלול של היחידה. אז זה היה אחידות, אמרנו באחידות זה גופנים, גדלים, עיצוב הצבעים וארגון התוכן. בואו נדבר על מיקוד. אז מיקוד, כשאנחנו שמים תוכן במצגת, אנחנו צריכים למעט כמה שאפשר בטקסט ולמעט כמה שאפשר באלמנטים ויזואליים, הכוונה לעודף של תמונות או עודף של גרפים ואלמנטים. המשמעות היא בעצם שבמצגת אנחנו רוצים לחדד את המסר כמה שיותר. צריך לזכור שהמצגת מלווה את ההרצאה, היא לא תוספת להרצאה, היא לא במקום ההרצאה, היא באה ללוות ולעזור ולמקד את התוכן שהצופה רואה. כשעושים את זה, יש לעתים הרבה שקפים, ואנחנו יודעים שיש איזה שהם מספרי אצבע כאלה של שקף לדקה או משהו כזה, אין מה לחשוש מריבוי שקפים, כמובן שאם יש שקף שיש בו משפט אחד, אני אתעכב עליו כנראה פחות, בסופו של דבר זה עדיין יוצא אותו זמן. בנוסף, יש לעתים איזשהו חשש שכשיש מעט טקסט או אלמנטים רוצים למלא את החלל של המצגת. אין מה לחשוש מכל הלבן הזה שמסביב או מכל הרקע, זה לא חייב להיות לבן כמובן, מכל הרקע. יש עוצמה בצמצום. כשאנחנו שמים משפט אחד או מילה אחת, יש לו עוצמה, יש לו משמעות. זה נותן את המקום של המשפט ומחדד בצורה הטובה ביותר את התוכן. שאת התוכן כמובן המורחב אני אומרת בעל פה בעצם. אז קצת התייחסות לאיך עושים את זה, את המיעוט טקסט. הטקסט כשנמצא על המצגת
יש לו אחת משלוש המטרות הבאות, מיקוד התוכן, הדגשה של איזשהו נושא או תוכן, וארגון של התוכן. ארגון של התוכן על גבי השקף. ונקודה למחשבה, אם יש שקף שאין לנו מה להוסיף עליו בעל פה, כנראה שיש בו קצת יותר מדי טקסט ואפשר למקד אותו. מיעוט באלמנטים ויזואליים. הרבה פעמים אנחנו נמצא אלמנטים ויזואליים, זה יכול להיות תמונות, אבל זה גם יכול להיות גרפים ותרשימים ואינפוגרפיקה וכל מיני אפשרויות. ואנחנו נראה ואנחנו נמצא כמה תמונות שקולעות לי בדיוק למה שאני רוצה, ואני אשים את שלושתם. עדיף למעט לבחור את התמונה האחת שמדגישה את המסר שאני רוצה להעביר בצורה הטובה ביותר. עכשיו, לעתים כשאנחנו באים ובוחרים את התמונות לנו, אם אני אחזור לתמונות, לנו יכול להיות שיהיה איזושהי משמעות מסוימת בתמונה המרכזית ומשמעות טיפה אחרת בתמונה הימנית ואיזו משמעות נוספת בתמונה השמאלית. אבל כשאנחנו מעבירים את התוכן לסטודנטים או לצופים שמכירים פעם ראשונה, נפגשים פעם ראשונה עם התוכן, הדקויות פחות יעברו. לכן עדיף לבחור את האחד הטוב ביותר שמעביר את הנקודה המרכזית ביותר, ולתת לו את המקום ואת המשמעות, ולהשתמש בתמונה הרלוונטית הזו. אז זה היה מיקוד ממוקד קצר. בואו נדבר על ארגון תוכן. ארגון תוכן במצגת הוא מתייחס לשני דברים. אחד, לארגון הכללי של כל המצגת כולה, ושתיים, ברמת השקף, ארגון של התוכן, איך אני מציגה אותו, איך אני מנגישה אותו. אז בתור שלב ראשון, וזה מתחבר גם לעיקרון של האחידות, ניצור מבנה למצגת. זה יכול להיות שיהיה בהתחלה תוכן ענייני עם נושא השיעור, שערי ביניים, כמו שאמרתי, הוספה של סיכום. הרבה פעמים אם יצרנו תוכן עניינים או רשימה של נושא השיעור, אז שקף הסיכום זה בעצם יכול להיות אותו שקף שמחבר אותנו בחזרה לכל רצף השיעור. ואז הדבר הראשון זה איך נכון להציג את התוכן, איך אני בוחרת להציג את התוכן שאני מציגה. אז יש לי, אז יש לי כל מיני אפשרויות. אני יכולה כמובן להציג בטקסט, בטבלה, בגרף, תמונה, סרטון. באמת אני יכולה לבחון מה האופן הטוב ביותר שיבטא בצורה הטובה ביותר את התוכן שאני מסבירה. או יתרום להבנה, זאת אומרת, אם אני מסבירה איזשהו תוכן בעל פה ויש תמונה שמתאימה היטב, אז כמובן שהתמונה תוכל לתת לי מענה ואין לי צורך ממשהו נוסף. הרבה פעמים זה שילוב של טקסט, טבלה עם גרף וכולי. כשאני ניגשת לבחור איך להבנות את התוכן, השאלה המובילה שלי היא מה מטרת השקף. אז בתור שלב ראשון אני בוחרת, אני חושבת איזה תכנים, איזה סוג של תוכן נכון לי להנגיש. כמו שאמרתי, אם זה תרשימים, אם זה תמונות, סרטון, מה התוכן שלי. אבל אני אציג עכשיו דוגמה להנגשה של תוכן בטקסט. אז יש לי שקף של טקסט שמדבר מאוד בקצרה על העלייה הראשונה, אבל בשביל זה אומנם בקצרה, זה לא נותן את כל התמונה אולי של העלייה, אבל בתור שקף זה שקף מאוד מאוד עמוס. כשיש תוכן בשקף, הרבה פעמים אנחנו נרצה לקרוא את התוכן, ואז נאבד קשב למה שהמרצה מדבר או מדברת. לכן כל העקרונות שהיו עד עכשיו, שזה מיקוד וצמצום והתאמה של התוכן, הם מאוד משמעותיים. אבל מבחינת המבנה של התוכן, שאני באה לבחור איך אני רוצה להציג את זה, אמרנו שהשאלה המובילה היא מה מטרת השקף. אז אם לדוגמה, המטרה של השקף היא הרבה פעמים גם בקונטקסט של השיעור כולו כמובן.
אז אם לדוגמה המטרה של השקף שלי היא לתת איזשהו רקע ראשוני של העלייה הראשונה בתור איזשהו סיפור, יכול להיות שאני פשוט רק אצמצם את התוכן. אני מתאימה, כמו שאמרנו בעקרונות, עם הכותרת וצמצום של הטקסט, ושמה באמת רק את הנקודות המרכזיות. עכשיו, במה זה עוזר לי שאני שמה את הנקודות המרכזיות האלה? כשאני באה ומדברת על התוכן, והסטודנטים מאזינים למה שהם אמרו, למה שאתם אומרים, ואתם ממשיכים ומדברים, והסטודנטים מנסים, כמו שאמרנו, זה פעם ראשונה שהם נתקלים, התוכן לא יושב להם עדיין בראש, הם יכולים בקצרה כל פעם לחזור לאותם נקודות. אם אתם מדברים על הדברים, ואנחנו מדברים, כבר הגענו לשלב שאנחנו מדברים על המקצועות שהיו ואיזה, במה עסקו העולים בעלייה הראשונה, ואני רוצה רגע להתחבר למתי הייתה העלייה, אז אני יכולה, יש לי פה מיידית, אני לא צריכה להתאמץ, יש לי פה את המידע. אז זה היה... זאת דוגמה לאיך אני יכולה לעצב את השקופית הזאת שהיא תתאים לי, כשהמטרה שלה היא פשוט לתת איזשהו מבט, מבט על העלייה תוך כדי שאני מספרת את התהליך. אבל יכול להיות שהמטרה של השקף שלי היא בעצם אני רוצה להסביר את העלייה אבל בקונטקסט של שאר העליות, זאת אומרת לראות הבדלים, לראות את התהליך של העליות בצורה אחרת. יכול להיות אז שבמקרה הזה יהיה לי יותר נכון להציג את התכנים האלו בטבלה, כי אז יש לי בצורה מאוד מאורגנת את הנתונים המרכזיים, ואני יכולה באופן הזה להמשיך ולדבר על העליות הנוספות, עלייה השנייה, השלישית וכן הלאה. אז זאת דוגמה שנייה, לקחת את אותו תוכן ולהציג אותו בצורה אחרת. אני אראה עוד דוגמה. אם נניח אני אומרת שהמטרה של השקף פה, אמרנו בהתחלה זה היה המטרה לספר על העלייה הראשונה. בשקף השני, עכשיו בטבלה, המטרה היה לדבר על העליות בקונטקסט של הרצף שלהם, של רצף העליות בהיבטים מאוד ספציפיים. יכול להיות שהמטרה של השקף, אם המטרה של השקף היא לדבר על העליות בקונטקסט רחב, היסטורי, עם האירועים המרכזיים שהיו, מה היה. יכול להיות שאז אני עדיף להציג את המידע הזה באיזשהו ציר זמן. כמובן, זה, בדוגמה הזאת זה לא ציר זמן מלא, אם לא עם כל האירועים, אבל בתוך ציר הזמן אני יכולה להציג את המידע של העלייה הראשונה, מהתאריך הזה עד זה, מה היה, מה היו האירועים המרכזיים, השנייה, השלישית וכן הלאה. אז... זאת הייתה בעצם דוגמה לאופן שבו אני יכולה להציג את התוכן, באופן שבו אני יכולה להציג את התוכן לפי מטרה של ה... סליחה, אני אחזור. לפי המטרות של השקף. אם אני ארגנתי את התוכן וחשבתי מה המטרה של השקף שאני עושה, אני יכולה לבחור את הדרך שאני מציגה את התוכן. אוקיי. זה היה הנושא של של ארגון התוכן, סליחה. אני רגע אסתכל בצ'אט אם יש איזה שהם שאלות. היה דיון שלם בצ'אט, שאני חושב שאולי באמת אפשר לפתוח את זה לשאלות, לסנת. אוקיי, אז בואו נעשה רגע עצירה, אני אתעדכן רגע בצ'אט, ומי שרוצה מוזמן לשאול שאלות. או להציע תובנות גם. אני אשמח, כי אני נראה לי התחלתי את הדיון. שלום. אני מאוד מסכימה עם מה שאמרת לגבי קיצור במצגת, צמצום הטקסט. אני חושבת שזו דרך הנכונה, ושהמצגת היא תומכת בהרצאה ולא להפך, ואנחנו נתקלים הרבה פעמים בקושי כמו שאת אמרת, אנחנו נשלח לכם את המצגת אחר כך, אבל אם לא ישבתי עכשיו וכתבתי, כי את בסך הכל מדברת ואומרת הרבה תוכן, ולפעמים זה גם אולי טיפה מהיר, ומה עושים, וגם לא, ונתנו פה כל מיני רעיונות מאוד מעניינים, ספציפית במקרה שלנו, אנחנו לא עוסקים בקורסים, אלא במפגש חד פעמי עם אנשים, ואני תוהה אם אני אשלח להם מראש נגיד, כמו שעלה פה את המצגת, אם הם בכלל יצטרפו למפגש, כי הנה הם כבר קיבלו את כל התוכן מראש, אז זה איזשהו אתגר שאני אשמח אם אפשר להתייחס אליו.
כן, בהחלט. זאת דילמה שחוזרת באמת כמעט בכל פעם שאנחנו עושים מצגות. בדרך כלל אפשר להכין מצגת, השאלה היא מה אנחנו רוצים. המצגת שהיא מלווה את ההרצאה, היא צריכה להיות ממוקדת כי אך ורק תורמת לתוכן שנאמר בהרצאה. אם התוכן צריך להיות מונגש אחר כך למשתתפים בצורה נוספת, בטקסט, במצגת, אז אני יכולה לקחת את התוכן שהכנתי בהרצאה ולהכין אותו ולערוך אותו בוורד, בפאורפוינט, בכל צורה אחרת, בצורה קצת יותר מלאה. הרבה פעמים במצגות אנחנו נשתמש בקומנטס, ובקומנטס נכתוב את הפירוט ואת ההסבר קצת, או מה שהתכוונתי להגיד, בצורה שזה לא מפריעה בזמן ההרצאה, כאשר המטרה שלי זה שיהיה קשב והתוכן שבמצגת יתמוך במה שאני אומרת, ולא יגרום לאיזשהו עומס של קריאה והקשבה תוך כדי, ואז אני יכולה להנגיש את המצגת עם הקומנטס לצורך העניין. במצגת עצמה, בזמן ההרצאה, כמובן שעדיף כן למעט ולמקד ולהעביר בנפרד את התכנים. לגבי אם הם יבואו להרצאה, אז בהחלט אפשר להעביר את ה... קודם כל, בהרצאה הדברים עוברים אחרת מאשר בקריאה, וזה איך שלא נסובב את זה. יש איזשהו אלמנט אחר, יש איזשהו קשר אחר, ומעבירים את זה אחרת. אפשר להעביר לפני, אפשר להעביר אחרי. אני חושבת, אני אשמח לשמוע מה אחרים חושבים. אני רואה שמנשה. כן. אני רק רוצה לומר שה... בעצם אם אפשר, אם סטודנט לא יגיע להרצאה בגלל שהוא... יראה את המצגת, אז אולי באמת ההרצאה מיותרת, ואפשר להעביר רק את המצגת, ואז גם מיותר לשים מצגת, אפשר לשים טקסט ארוך, שיקראו אותו, אם זה משיג את כל, את המטרה של ההרצאה, לא צריך הרצאה. אני חושב שהשאלה, ואז תמיד השאלה חוזרת אלינו המרצים, מה הערך המוסף שאנחנו מביאים, ואת הערך הזה אי אפשר להחליף במצגת כמה שתהיה מפורטת, ואם אפשר להחליף, אז בואו נחליף, זה מיותר, אנחנו מיותרים לגמרי. כמו שישי מור מיטל אומר תמיד, אם אפשר להחליף, אז ראוי שנחליף. באמת, אני חושב ש... ולכן אני חושב שמצגת המטרה שלה היא לתמוך בהרצאה שלי לגמרי, היא לשים, למקד רעיונות, לשים מילה אחת במרכז המסך, שתמיד תשב לסטודנטים אחרי ההרצאה הזאת בראש, 1939, ההתחלה. כן, זהו, לא צריך יותר מזה, זה יישאר שם. גם אם אחרי זה אמרנו הרבה מילים, אני רוצה להגיד שיש כל מיני סוגים של תלמידים, יש כאלה סטודנטים שאוהבים להקשיב, יש כאלה שאוהבים לקרוא, וזה בסדר אם אחד מוצא את החלופה הזאת יותר נוחה מהשנייה. אני חושבת שברגע שאנחנו נותנים לסטודנט כמה שיותר חלופות, אנחנו מרצים יותר טובים, וזה בכלל לא משנה מה הוא יבחר, כל עוד אנחנו מאפשרים את המבחר הזה. כן, ואני רוצה לחזק את מה שאמר מנשה, גם זה מתקשר לשאלה אם זום או כיתה, לכל סטודנט יש את הצרכים שלו, ומהניסיון שלי, כמה שמציעים יותר מגוון, הן בזום וכיתה והן במצגת, ודיבור בעל פה, ואני אקח... עם דבר אחד שאני אקח ממה שאמרת, שהוא מעולה, שקף שאין מה להוסיף עליו בעל פה, הוא, יש בו יותר מדי אינפורמציה. ואני כתבתי שאלה אחת בדיון שלא התייחסת אליה, אני אשמח, אני מתלבט כמה פעמים, האם לעשות, אם יש כמה בולטים או כמה שורות בשקף, האם להציג אותם אחד אחרי השני או להציג את הכל ביחד? אז זאת שאלה מעולה ויש לי על זה בהמשך התייחסות, בהמשך המצגת, אבל אז אני אגיד בקצרה עד שנגיע לזה, כאשר יש הרבה בולטים, אם אני מדברת תוך כדי ההרצאה, כאשר אני מציגה את כל הבולטים, אם אני אעבור, אני אחזור רגע לשיתוף המסך, סליחה,
אוקיי. אם יש לי הרבה בולטים, אז ייתכן שאם אני מעבירה, קודם כל צריך לחשוב גם על עצמך, כשנדבר אחר כך על הבדלים בין מצגת לכנס למצגת לשיעור וכולי, בדרך כלל בשיעור הרבה פעמים המצגת היא גם עוזרת לנו לשמור על איזשהו רצף, לשמור על קצב, ואז זה בסדר גמור לשים את כל הבולטים בצורה אחת. אבל כשיש הרבה בולטים ואנחנו מבנים את זה ועולה שורה אחר שורה אחר שורה, זה בצורה משמעותית, גם אם השקף אולי טיפה יותר עמוס ממה שהיינו רוצים, ברגע שהבננו את התוכן שהוא יעלה בקונטקסט שאנחנו מדברים, ואז זה פחות מאיים מבחינת הסטודנט שיושב וצופה, בעצם הוא למד תוכן שקשור לשורה ראשונה, ואז המשכתי לשורה השנייה ולשלישית וכן הלאה. אז זה באמת מאוד תלוי. בדרך כלל נעדיף כן להבנות את זה לאט לאט עם התקדמות ההרצאה, אבל זה בהחלט גם לגיטימי ובסדר גמור ולא מפריע אם אנחנו רואים את הכל בבת אחת. אפשר לתת איזה עצה בהקשר הזה? בטח. הרבה פעמים, אם יש לי הרבה מאוד בולטינג, ואני, כאילו, כמו שאתה אמרת, אני מדבר על כל בולט, ואז אני רוצה לחזור לכל הרשימה הסופית, אז מה שאני עושה בשביל לא להעמיס על העין, זה שאתה, נגיד, עברת על הבולט הראשון והשני, ועכשיו אני בשלישי, אז את הראשון ואת השני אני מעביר לטרנספרנסי, שנגיד 50%, ואז כמות הטקסט, היא כאילו נשאר אותה כמות טקסט, אבל בעין זה הרבה פחות עמוס, ובצורה הזאת אני יכול ממש לעבור, גם יש לי הרבה טקסט, אני יכול עדיין לעבור בלי שזה מעייף את העין. בהחלט, בהחלט עצה מעולה, מה שהכוונה הייתה, רגע, סליחה. הכוונה הייתה שכשאני מעלה את הטקסטים, אז אחרי שסיימתי, אם העליתי גם את הכל, אחרי שסיימתי, לדבר על הדברים האלו, אני אעביר את הצבע, סליחה, אני אעביר את הצבע, זה דובר על טרנספרנט, על שקיפות של הצבעים, אבל יכול להיות לצורך העניין, זה שאחרי שסיימתי לדבר על אלה, אני טיפה אחליש את הצבע שלהם, ואז הדגש יהיה על שאר החלקים. אז זה בהחלט דוגמה מעולה. יש עוד שאלות לפני שנמשיך, או מישהו שירצה להוסיף על הדברים? אוקיי, אז בואו נמשיך. אוקיי. סליחה שניונת, אני מתנצלת. את ההבהרה הזאת אפשר לעשות בהנפשה, או שצריך לעשות את זה תוך כדי אפשר לעשות בהנפשה? כן, בהחלט אפשר לעשות בהנפשה, כן. סליחה, יש לי שאלה, אני שאלתי, אבל לא התייחסת. לנו תמיד אמרו שהמינימום גודל זה 24, ואני רואה שאת כן משתמשת ב-20, אז רציתי לדעת, כי זה משהו מאוד מאוד עקרוני בשבילנו, אנחנו עובדים עם תלמידים. אוקיי, האמת שזה תלוי בפונט, יש פונטים שהם טיפה יותר גדולים ופונטים שהם טיפונית יותר קטנים, אז זה באמת תלוי בפונט. אני לא ידוע לי על איזשהו כלל או חוק כלשהי, הפונטים בדרך כלל בין 20 ל-24 זה לטקסט רץ, סליחה, אני לא בשיתוף מסך. אני מרבית הפונטים אצלי, פה כנראה שמתי 20, נכון. עקרונית, כמו שאמרתי, זה תלוי בפונט, אם אנחנו ניקח רגע איזשהו טקסט, סליחה. ניקח איזשהו טקסט, וזה בפונט אסיסטנט, והוא יהיה בגודל 20. אוקיי.
ונעביר את זה לפונט אריאל, אז טוב, בין הפונטים האלה זה לא הבדל מאוד משמעותי, אבל אפשר לראות שאריאל רואים קצת בצורה יותר ברורה, בגלל שהאות קצת יותר עבה. אז זה קצת תלוי בפונט שמשתמשים, אבל 22-24 זה בהחלט פונט קרי, ושימו לב שאנחנו פה עכשיו בגודל מאוד קטן, כמובן כשאנחנו מקריאים, הפונט יותר גדול, ופה אנחנו בגודל 20 בסך הכל. אז זאת הנקודה. אפשר לראות לדוגמה פה בהבדל של הפונטים, זה שפונט 20 מתאים יותר לאריאל, בגלל שגם באסיסטנט אפשר לראות שהפונטים טיפ-טיפה יותר צפופים, בין אות לאות, נניח נוח לשים לב פה בין הלמד יוד יוד ה' לעומת הלמד יוד יוד ה', יש טיפ-טיפונת יותר מרווח בפונט של אריאל מאשר באסיסטנט, לכן זה קצת עניין של בחירה. אבל 24 כמובן שזה פונט מצוין גם לטקסט רץ, במקרה הזה, אם הייתי בוחרת 24, הייתי מגדילה קצת את הפונטים של הכותרות. אוקיי, לגבי הדגמה, אני רואה שיש פה עוד כמה שאלות, אנחנו בשלב השני של של הסדנה נעשה קצת הדגמות, ואם אני לא אזכור אז תזכירו לי ואני אתייחס גם לשינוי של הצבעים. אוקיי, בואו נמשיך בינתיים. דיברנו על אחידות, דיברנו על מיקוד, דיברנו על ארגון התוכן והתאמה שלו, בואו כמה מילים על ויזואליזציה. ויזואליזציה זה בעצם בחירה של ייצוגים ויזואליים להמחיש תוכן מסוים. אז אנחנו יכולים, לא מתקדם, אוקיי, אנחנו יכולים להמחיש את התוכן בכל מיני צורות. אפשר בתרשימים, בחירת התרשים כמובן היא תותאם לתוכן. אם אנחנו בוחרים להציג תוכן בתרשים, צריכה להיות משמעות לסיבה שבחרנו להציג אותו בתרשים, זה כמובן יכול להיות כל מיני סוגים של תרשימים. ובהמשך המפגש אני אדגם קצת איך אפשר לעשות תרשימים כאלו בפאורפוינט בצורה יחסית קלה. אז יש לנו תרשימים, גרפים, כמובן אין לי הרבה מה להוסיף על גרפים, כולנו מכירים, זה הדרך הטובה ביותר להציג הרבה מאוד מידע בצורה ויזואלית ובצורה שכולנו יודעים לקרוא אותה גם. סמלים, שימוש בסמלים זה אפשרות לתת איזשהו סמן לכוונה, סמן לכוונה כשאני משתמשת במצגת. מאוד חשוב כשמשתמשים בסמלים לשמור מאוד מאוד על אחידות ועל מטרה. אז לדוגמה, אם אנחנו רואים פה את הסמל של השח, יכול להיות שכל פעם שיהיה את השח, את הסמל של השח, אז יכול להיות שפה זה יהיה נקודה שאני ארצה שבמהלך השיעור אנחנו נעשה איזושהי חשיבה קדימה, נעשה איזו עצירה, נחשוב קדימה מה יכול לקרות הלאה, מה יקרה עכשיו, או אם אני אשים את האייקון של המחברת, זה נקודה שחשוב שתרשמו לכם כי יש סיכוי שתהיה במבחן, סתם כדוגמה. ישנם סמלים שהם חד ערכיים ואנחנו יודעים בדיוק מה הם עושים, אבל אנחנו יכולים, וזה עניין של היצירתיות שלנו, לבחור סמלים ולתת להם את המשמעות, זאת אומרת כמו השח, יכול להיות שזה מה שכשאני רואה את הסמל של השח, זה להסתכל קדימה ומישהו אחר אולי יראה משהו אחר, יראה נניח לעצור ולתכנן, אבל אם אני הגדרתי שזה מה שהסמל הזה אומר, ואני משתמשת בו לאורך כל המצגת, ואחת כמה וכמה לאורך כל הקורס, הסטודנטים כבר מכירים ויודעים את הסמל ומה המשמעות שלו. לדוגמה, האייקון הזה שהשתמשתי פה במהלך המצגת של האצבע, בדרך כלל השימוש בסמל הזה זה שימוש של משהו לחיץ, זאת אומרת זה הסימן של הסמן של העכבר, כשיש איזשהו תוכן שאפשר ללחוץ עליו. אבל במקרה של המצגת הזאת,
השתמשתי בזה לכל פעם כשיש איזו נקודה שהיא מעין כלל אצבע או מעין סימן, נקודה להתייחסות, וכמובן שאני פתוחה שזה לא אתאה אף אחד, כי התייחסתי לזה, התייחסתי לזה גם במלל, בפעמים הראשונות, ואחר כך כל פעם שהיא הופיעה, לא היה צורך שאני אחזור מה המשמעות של הסימן, כי כבר נשאר לנו, נשארה לנו כבר המשמעות, אנחנו כבר מבינים את הסמל. לגבי מציאת סמלים, אני אחרי נעשה עוד מעט הפסקה קצרה להתארגנות לקפה, ואז אני אדגים מאיפה אפשר לקחת סמלים ואיך אפשר להשתמש בהם. תמונות, תמונות אנחנו יודעים שכשיש תמונה שהיא מתאימה לתוכן, היא תעביר באמת תמונה שווה 1,000 מילים. תמונות יכולות להיות למען תחושה, או למען להעביר איזשהו, להעמיק את המסר, להעביר איזושהי תחושה או איזושהי משמעות. לפעמים אבל כמובן שהתמונות שאנחנו משתמשים בהן זה תמונות שהן קשורות מאוד בצורה חד משמעית לתוכן, ואז הבחירה שלהם היא כבר תהיה ספציפית מבחינת תחום התוכן, תחום הדעת שאנחנו עובדים בהם. שימוש בתמונות, כשיש תמונה שהיא מתאימה, תמיד יהיה בצורה משמעותית, מעביר את המסר בצורה מאוד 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 חדה וטובה וברורה. אוקיי, אז בעצם עברנו על 4 העקרונות המרכזיים בעיצוב מצגות, שזה דיברנו על אחידות בגופנים ובצבעים ובגדלים ובארגון התוכן, על מיקוד של התוכן, ארגון של התוכן ברמת המצגת כולה וברמת השקף עצמו ואמצעים לויזואליזציה. אנחנו נעשה 5 דקות, הפסקה קצרה, 10:55, אנחנו נחזור בחזרה ב-11, וכשנחזור, קצת טיפים לעבודה בפאורפוינט, קצת עקרונות עשה ואל תעשה, וסוגי מצגות, ובין קצת דגשים להבדל בין מצגת לכיתה, מצגת לשיעור מוקלט, אסינכרוני, ומצגת ומצגת לכנס. אז נעשה כאן איזושהי עצירה קלה, נחזור ב-11, נמשיך, אתם יכולים להשאיר את הזום פתוח או לצאת, אנחנו נמשיך ב-11. אפשר התייחסות להיבטים הדינמיים האלה, כמו הקוס קפה הזו שרואים את בהחלט, אני אראה את זה בחלק הבא של המצגת, אני אראה איך עשיתי את זה. תודה. למי ששאל, ההרצאה היא עד 11:30, בסדר? אז אנחנו יוצאים ל5 דקות ונחזור ב-11. אנחנו תכף נחזור, עינת תחזור אלינו, בינתיים אני אגיד שההקלטה שלה, היי עינת. היי, אני פה. את פה? אוקיי, אז אני רק רוצה להגיד שתעלה ההקלטה של המפגש הזה, היא תהיה בדף של האירוע באתר של מיטל, וגם מי שנרשם יקבל את זה במייל, בסדר? וגם את המצגת, נכון עינת? כן, בוודאי. אחלה. טוב, אז נמשיך? נמשיך, מעולה. אז בואו נמשיך, אני שוב אשתף מסך. היינו בקפה. ואנחנו ממשיכים עכשיו. פה אני כבר לא עושה הצגה, כי אני אראה קצת כל מיני אפשרויות של פאורפוינט, אז אני אשאר במצב עריכה של המצגת, ואני אתייחס קצת טיפים וקצת טריקים לאיך אפשר לעשות כמה דברים שהצגתי קודם ועוד קצת בהמשך בעבודה בפאורפוינט. אז בואו נתחיל, אנחנו דיברנו קודם על תרשימים, ואיך אפשר לייצר תרשימים בצורה נוחה בפאורפוינט. אז אם יש לנו פה דוגמה לטקסט, ויש לנו וידאו, ואני רוצה תחתיו שיהיה עריכת סרטונים, הקלטת סרטונים, סרטונים קיימים, תמונות, תמונות שצילמתי, אובייקטים, ואני רוצה לקחת את התוכן הזה שהכנתי, ולהכין אותו, להעמיד אותו בצורה של תרשים. אז זה אופן שאני יכולה לעשות את זה באמצעות פאורפוינט בצורה פשוטה. סליחה. אוקיי.
זה קודם כל לסמן בולטים, להגיד שתחת הוידאו יש לי שלושה אלמנטים שהם מתחת לוידאו. אז אני אתחיל בלסמן את כל תיבת הטקסט ולהוסיף לבולטים. פשוט סימון, את בחירת תיבת הטקסט, לשונית בית והוספה של בולטים. כעת אני אומרת, שלושת ההיבטים האלה הם תחת וידאו, אז אני צריכה לקחת אותם, אז אחר אחד שמאלה, אני פשוט מקליקה, ויש לי רמה שנייה של תוכן. אני מכינה רמה שנייה של תוכן בשלושת המקרים. אז ברגע שהכנתי את זה בצורה הזאת, שהכנתי את הרמות של התכנים, אני יכולה לקחת את התוכן הזה, ושוב, בלשונית בית, יש פה את האייקון של הפיכה, אם אני אעמוד על זה רגע, של הפיכת הגרפיקה, זה תלוי ברוחב המסך, יהיה כתוב לאובייקט סמארט ארט. אובייקט סמארט ארט זה אובייקט שמאפשר לנו להבנות תרשימים ותרשימים בצורה נוחה. אז אני לחצתי על המשולש הקטן, ואני רואה שיש לי פה כל מיני סוגים של תרשימים, אני יכולה גם ללחוץ על גרפיקות סמארט ארט נוספות, אבל לצורך העניין, נניח שאני אבחר בתרשים מהסוג הזה. זה נקרא רשימת סוגר זוויתי. אז אני רואה שיש לי פה את התוכן, אני יכולה להגדיל, גם הטקסט יגדל, וכשאני עומדת על הסמן, בעצם בלחיצת כפתור אחת, נהיה לי תרשים. אני גם יכולה לבחור תרשים אחר. זאת אומרת, אם אני אבחר סמארט ארט, ואני אגיד, נניח שאני רוצה משהו היררכי שכזה, אז נניח אני אבחר את הצורה הזאת, שוב, אני יכולה לסמן לי את האובייקטים, אני יכולה עוד לערוך את הטקסט גם מהחלק הזה, ולהוסיף מידע נוסף אם אני רוצה מפה, שאני יכולה גם ישירות לעדכן את הטקסט בצורה הזאת. עכשיו, הטקסט שלי היה וידאו, תמונות ואובייקטים גרפיים, ואני רואה שזה הפך לי את הסדר. אז כשאני בסמארט ארט, אז שימו לב שיש לי עכשיו לשונית של עיצוב סמארט ארט. כשאני בלשונית הזאת של עיצוב סמארט ארט, יש לי כל מיני אפשרויות, אז במקרה הזה אני רוצה להפוך את הסדר של התרשים מימין לשמאל. אני אלחץ על מימין לשמאל, וזה מסתדר לי לפי הסדר שרציתי. דברים נוספים שאני יכולה לעשות זה לשנות קצת את העיצוב. אז אני יכולה, יש לי פה כל מיני סוגים של עיצוב, אני יכולה לבחור מאיזה סוג שאני רוצה, לדוגמה תצוגה כזאת, באמת יש פה מגוון גדול מאוד של תצוגות עיצוב שאפשר לעשות, לבחור. ובנוסף אני יכולה גם לשלוט קצת בצבעים. אני יכולה לבחור צבעים מסוימים, מגוון של צבעים. זאת אומרת, בצורה מאוד מאוד פשוטה, אני יכולה לערוך ולארגן תרשים מאוד נוח, מאוד ידידותי לצופה, ובצורה מאוד מאוד מובנית. אני אציג דוגמה נוספת. אם יש לי פה את, לצורך העניין, חודשי השנה, זה כמובן יכול להיות כל דבר אחר, ואני רוצה להוסיף סמארט ארט, אני אלחץ על הסמארט ארט, אבל הפעם אני רוצה משהו מעגלי. אז אני אבחר בתרשים המעגלי, אני יכולה להגדיל, ואני יכולה לשחק עם זה. אני יכולה לעדכן כאן את החודשים אם אני רוצה, ובצורה הזאת, שוב, לבחור איזה שהם עיצובים, לפי מה שמתאים לי, לפי הטעם שלי, או לפי מה שמתאים לי למצגת, ובאופן הזה לבנות בצורה מאוד מאוד פשוטה, תרשים, שמאוד עוזר להבין פה את במקרה הזה המעגליות של השנה, בכל צורה אחרת כמובן אפשר להתאים לתוכן הרצוי. יש הרבה אפשרויות בסמארט ארט, אבל אפשר להוסיף צורות, אפשר דרך האלמנטים של השליטה לבחור כל מיני אפשרויות נוספות. יש פה עינת שתי שאלות שמתייחסות לצבעים. כן. אם זה מתייחס, אם אפשר להתאים את זה לפלטה, שנדרנו מראש. בהחלט. הסמארט ארט, הצבעים שמוצגים לנו פה, הם מותאמים לפלט הצבעים שמוגדרת לנו בעיצוב השקופית. זאת אומרת שאם שינינו את הצבעים, בחרנו פלט הצבעים אחרת, אנחנו, הצבעים המוגדרים מראש,
יציגו לנו צבעים מותאמים לאותה פלטה. בנוסף, אם אני רוצה באופן ספציפי לבחור את הצבע בעצמי, אני יכולה לסמן את החלק שאני רוצה, במקרה הזה נניח את העיגול של תשרי, לעבור לעיצוב אובייקט ולמלא את הצבע לפי איזה צבע שאני רוצה, ולשלוט לחלוטין ובמאה אחוז בצבעים שאני מגדירה. אז אמרנו, גם הצבעים האוטומטיים בעיצוב אובייקט הם מושפעים, אני חוזרת לעיצוב השקופית, מושפעים מהצבעים שהגדרתי לשקופית, אני אחזור כרגע לצבע ברירת המחדל, ובנוסף אני יכולה לשלוט ברמת האובייקט הבודד בצבעים כשאני עוברת לעיצוב אובייקט. אותו דבר לגבי הטקסט, אני פשוט אסמן את הטקסט ואבחר את הצבע הרצוי. אוקיי, אז אלו היו ההיבטים של התרשימים של הסמארט ארט. זה משהו ששווה פשוט להיכנס ולשחק עם זה קצת, לראות את האפשרויות השונות, כי זה באמת משהו שמאוד מאוד עוזר בצורה מאוד מהירה ומאוד ידידותית לארגן תרשימים בצורה מאוד מאוד נוחה להבנה ולצפייה. בואו נדבר על סמלים, הסמלים שהתייחסתי אליהם קודם. יש ב... אופ, סליחה. אוקיי, בפאורפוינט יש אפשרות, סמלים, כשאני עוברת ללשונית הוספה, יש לי פה אפשרות להוסיף סמלים. כאשר אני לוחצת על סמלים, אוקיי, אז יש לי פה באמת מנעד מאוד מאוד גדול של... של אפשרויות וסמלים, אני יכולה לבחור תוכן מסוים, נניח מבחן, נראה מה עולה, מבחנה, עלה פחות טוב, משימה, אני יכולה באופן הזה לבחור צבעים, לבחור סמלים, באמת יש פה מנעד רחב מאוד. אחד היתרונות המאוד מרכזיים בשימוש בסמלים של פאורפוינט, זה שאם אני בוחרת סמל מסוים, אני לוחצת על הוספה, אז קודם כל אני יכולה להגדיל, אין לי בעיה של גודל, זה וקטורי, זאת אומרת זה גדל, זה לא נהיה פיקסלים, זה לא תמונה בעצם, זה ממש וקטורי, והוא מתנהג כמו אובייקט של פאורפוינט, זאת אומרת שאם אני אצבע, אמלא את הצבע של האובייקט, הוא יתמלא ואני יכולה לשלוט בו כמו שאני שולטת בכל אובייקט בפאורפוינט. אבל אני יכולה עוד יותר אפילו לעשות. אני יכולה לקחת את האובייקט הזה, להקיש מקש ימני, ולהגיד, לסמן המר לצורה. ברגע שעשיתי המר לצורה, אז זה ממש מתייחס שכל אחד ואחד מהחלקים באובייקט שהוספתי, בסמל שהוספתי, הם ניתנים לשליטה. זאת אומרת שאני יכולה לבחור... עוד צבעים, ובאמת לשלוט ולהביא, למצוא את הסמל ולהתאים אותו לצורך העיקרי שלי. אם עשיתי את ההמרה לצורה והחלטתי שזה הסמל, אני הייתי ממליצה לעשות עוד קיבוץ, כדי שאפשר יהיה אחר כך להשתמש בסמל הרצוי. לפעמים אנחנו נחפש סמלים אולי שלא נמצא בפאורפוינט, ומה שאני יכולה להגיד על חיפוש של סמלים בגוגל, זה שכל מילה שתרשמו ותוסיף אולי את המילה אייקון, אם ניקח אפילו את המילה color ונוסיף את המילה אייקון, אז אנחנו נקבל אלמנטים שהם בצורה של סמל, של איזשהו כמו לוגו או סמל או משהו כזה. זאת אומרת, אז זה בתור ככה משהו לעזור להקל על החיפוש, אם מחפשים משהו שלא מצאנו בפאורפוינט, זה בהחלט יכול לעזור. הנה, רק צריך לשים לב שיש זכויות יוצרים הרבה פעמים. אז תלוי איפה מציגים את זה. חד משמעי, כל הנקודה, כל ההיבט של זכויות יוצרים, צריך לקחת מאוד בחשבון, אם אנחנו מציגים, לדוגמה, בכנס שיוקרן אחר כך, שיהיה וידאו אחר כך, זה היבט אחד של זכויות יוצרים, שימוש בכיתה בצורה סגורה שלא עולה אונליין, זה משהו קצת יותר גמיש. בהחלט אפשר לעשות, זה דיון מאוד חשוב בנושא של זכויות יוצרים, בתור איזושהי נקודה כללית, אם זה מצגת
לכיתה, שלא עולה לרשת, שלא לא זמינה ופתוחה לכולם, אלא רק לצורכי הוראה, יש מה שנקרא את ה-fair use, שאפשר לעשות איזשהו שימוש, שזה רק לצורכי הוראה, כל מוסד יש לו את היחידה שתוכל לתת מענה לגבי מה אפשר ואי אפשר, ובמקרה שיש שאלות, אני מציעה לפנות ליחידות הרלוונטיות במוסד. רק אולי לחדד, כי אנחנו עשינו גם מפגש בנושא הזה, אז מה שנמצא בכיתה, או בתוך מסגרת המערכת ה-LMS, המודל, הסגורה, זה עדיין התייחסות של מה שקורה בכיתה, ואפשר להיות יותר ליברליים. שוב, ברמה של fair use ועם הקרדיט שצריך וכו' וכו', זה תופס גם למולטימדיה בכלל, וברגע שמשלבים את זה במוקים או בהפקות שהן פתוחות לרשת, זה כבר התייחסות אחרת, ושם צריך באמת להבין בדיוק מהם הזכויות של כל סרט, וידאו, אובייקט, למידה וכו'. ויש דרך אגב מסמך מדיניות או איזושהי אמנה משותפת בין מוסדית, שגם את זה אפשר, שמקובלת על, בעזרת השכרה נגישה, מקובלת על המוסדות, אפשר גם את זה, גם משם אפשר לקבל את העקרונות ולשלב חומרים ברשת. רק נגיד גם אלי שיש לנו את המצגת של זכויות יוצרים אצלנו באתר, וגם תעלה הקלטה של זכויות יוצרים, גם נגישות, גם זכויות יוצרים, כל החומרים נמצאים באתר של מיטל. אוקיי, תודה. אוקיי. אני אמשיך. לגבי תמונות וחיפוש של תמונות, ופה אני אתייחס גם לתמונות שהן כמו עם וידאו ששמתי עם כמו הקפה או הצן בהתחלה או משהו כזה, בפאורפוינט, וראיתי גם בצ'אט שלטה שאלה, אני משתמשת ב-365, נדמה לי שהאפשרויות, מה שאני מציגה עכשיו, הן קיימות רק בגרסה של 365, יכול להיות שגם ב-2019, אבל זה אני כבר לא בטוחה. למיטב ידיעתי זה מגרסה של פאורפוינט 365. לגבי תמונות והנפשות נוספות, אני שוב פעם הולכת ללשונית הוספה, ושוב אני הולכת לסמלים, האייקון של סמלים שיש לי פה, וחוץ מסמלים מה שיש לי פה נגיש, זה אפשרות, גם אתם יכולים לראות בחלק העליון, להוסיף תמונות, תגזירים, מדבקות, סרטי וידאו ואיורים. אז לדוגמה תמונות, גם מחולק לי לפי נושאים, אני יכולה לעשות חיפוש, חיפוש של תמונה, מפה לקחתי את התמונה קודם של המצלמה, את התמונה הזאת, אפשר לעשות חיפוש בתמונות האלה ולהשתמש בתמונות האלה, היתרון של השימוש בתמונות מכאן, אלו תמונות שהן מאוד מותאמות מבחינת האיכות שלהן להקרנה של מצגת, ואז פשוט מסמנים את התמונה הרצויה, לוחצים על אוסף, והתמונה תהיה על גבי השקף. באותו מקום, אני חוזרת ללשונית הוספה וסמלים, אז יש גם תגזירי אנשים שאפשר, זה בעצם דמויות שבלי רקע, שאם אני אוסיף את הדמות אין את הרקע, ואפשר לשלב את הדמות אם אנחנו רוצים, אם זה מתאים לנו למצגת, לשלב את הדמות או את הדמויות לפי הצורך, אפשר גם לבחור לפי דמות ספציפית, לדוגמה מלני, ולקחת אותה בתור איזשהו גורם מלווה לכל אורך המצגת, מרב, כנרת וכולי, אפשר באופן הזה להמשיך. מדבקות זה עוד איזושהי אפשרות. איורים, יש כאן איורים שונים גם כן לפי נושאים, אפשר לעשות חיפושים שגם בדומה לסמלים, כשאני מוסיפה איור כלשהו, נשים להניח את האיור של העוגה, כשאני מוסיפה איור כלשהו, אני יכולה קצת לשחק עם הצבעים, לשנות את הצבעים, זה הכל מאוד פאורפוינט, מאוד עובד טוב בפאורפוינט. ובאותו מקום, הסרטונים הקצרים ששמתי, יש לנו פה את הסרטי וידאו,
והסרטי וידאו זה סרטים שהם באמת מיועדים באמת לצורה הזאת, אין בהם הרבה תוכן, הם קצת יותר סרטונים לאווירה, זה קצת איזושהי אפשרות להשאיר את המצגת או להוסיף למצגת איזשהו חיוך או איזשהו עניין. אם אני עומדת עם הסמן על גבי הסרטון, במקרה הזה הוא משום מה, הנה, אפשר לראות שאני רואה איזושהי הקדמה של מה, של מה הסרטון הזה מציג. ואפשר להשתמש בסרטונים, נניח נבחר את החיטה, נעשה אוסף, ולוקח רגע שסרטון יעלה, ויש לי את הסרטון. כמו שאתם רואים, הסרטונים הם מלאים על כל השקף, כשאני מפעילה את הסרטון במצגת, הברירת מחדל זה שהוא מופעל אוטומטי, וזה מעין סרטונים לאווירה, לא, לאווירה או לתמיכה בתוכן, קצת להוסיף עניין למצגת. אם רוצים כמובן סרטונים, להטמיע סרטון מיוטיוב, אז אפשר ללכת שנייה, אני אמחק את הסרטון, אפשר ללכת להוספה, נלך לוידאו, מסרטוני וידאו מקוונים, נוכל למצוא את הסרטון שלנו מיוטיוב, נניח, אין לי עכשיו רעיון, אוקיי, נעשה איזשהו חיפוש, לא מצא... אני כרגע לא אכנס לזה יותר מדי, אבל אפשר פשוט לשים לינק ליוטיוב, לינק מיוטיוב, אפשר לשים לינק מיוטיוב, או מווימאו, או מסטרים, או מפליפגריד וכולי, והסרט יוטמע ויוטבע בתוך המצגת. כדי להוסיף עליו טקסט, פשוט נוסף תיבת טקסט על הסרטון? אפשר, בסרטון של יוטיוב זה, כן, זה גם יעבוד באותה צורה האמת, אבל אם אני אוסיף שוב את סרטון, נלך לסרטי וידאו, ואני אוסיף את הבועות, זה לוקח לו כמה שניות, אוקיי, אז אני יכולה להוסיף פשוט תיבת טקסט, לכתוב את הטקסט שלי, לבחור צבע כמובן שיתאים לרקע שאני משתמשת בו, ואז הטקסט יופעל, הטקסט יוצג עם הרקע של הוידאו. אפשר גם לשים את הטקסט בהנפשה, זאת אומרת להוסיף ונניח חמם, ואז כשאני מפעילה את הסרטון, סליחה, אז... אוקיי, לא משנה, קודם עם הקפה זה כן היה, עכשיו לחצתי על הפליי במקום על ההמשך. גם לגבי סרטונים, ההיבטים של זכויות יוצרים הם כמובן מאוד משמעותיים, וכמו שנאמר, יש את ההקלטות של מיטל, באתר מיטל, ששווה לראות ולהאזין. בואו נמשיך, אין לנו עוד הרבה זמן, אז אני קצת ככה טיפה אתקדם יותר מהר. הנפשות ומעברים. נקודה ברמה תעשה ואל תעשה, הנפשות ומעברים, צריך להיזהר לא לעשות יותר מדי. לפעמים זה מאוד כיף ומלהיב לעשות כל מיני הנפשות. כשאני אומרת הנפשות, אני מתכוונת להנפשות על אובייקט מסוים. זאת אומרת, אני יכולה לבחור אובייקט שהוא תמונה או טקסט או משהו כזה ולהוסיף הנפשה. כשאני אומרת מעבר, זה מעבר בין שקופית לשקופית, ואז אני יכולה להוסיף, אני עוברת ללשונית מעברים, ואני יכולה להוסיף כל מיני סוגים של מעברים שאפשר לראות, חלקם נחמדים יותר, נחמדים פחות, ויש מלהיבים יותר ומלהיבים פחות. הנקודה המרכזית זה שזה כמו כל שאר הדברים, כמו כל דבר שאמרנו בעקרונות לעיצוב מצגת, זה צריך להיות עם איזושהי משמעות מאחוריו, צריכה להיות איזושהי בחירה מושכלת בשימוש במעבר ובהנפשה. אז לדוגמה, אז אמרנו שיש שתי שאלות שמנחות אותנו, שמובילות אותנו בבחירת הנפשה, או שפה של הנפשה. האם היא תורמת להבנת התוכן או לארגון התוכן? אז מה אני מתכוונת?
אני אתן דוגמה לאיך הנפשה יכולה לתרום להבנת התוכן. אז אם יש לי תוכן כלשהו שזה פעולה א' ופעולה ב' גורמות לתוצאה ג', ואז מתרחש ד', אז אני יכולה לשים את אותה משפט הזה שא' וב' גורמים לג' ומתרחש ד', שזה בסדר, אנחנו יכולים להבין את זה. אז במה הנפשה יכולה לתרום לי? אם אני אסמן את החלק הראשון, ואני אוסיף איזושהי המפשה כזאת של עמאם או מעופף פנימה, זה לא בצורה משמעותית יתרום לי להבנת התוכן. אבל אם אני אעזר בהנפשה לתת את הכיוון, זאת אומרת, בחרתי כרגע ניגוב, וכשאני בחרתי ניגוב זה, רגע, סליחה, כשבחרתי ניגוב אתם רואים שזה עלה למעלה. יש לי בצד אפשרויות אפקט, ואני יכולה לשלוט מאיזה כיוון תבוא הנפשה. אז אם אני אגיד במקרה הזה, אני רוצה שהנפשה תבוא מימין, זאת אומרת, ואז זה ייתן לי איזושהי תמיכה. זה נורא משמעותי, לפעמים כן. אם זה במקרה הזה ספציפית אפשר היה, בלי זה אפשר. אבל לפעמים זה עוד את הדבר הקטן שעוזר בלהבין את התוכן. אז אמרנו שא' וב' גורם לג', ואז אני אוסיף עוד פעם ניגוב, ואני אגיד, הפעם מהקצה העליון קורא ד', ואז הנפשה שלנו ביחד תראה א' וב' קוראים ג' ואז קורא ד'. זאת אומרת, בצורה מסוימת, גם אם בקצת, זה תורם לנו להבין את התוכן. זה תומך בתוכן עצמו. והנפשה שתורמת לארגון, אנחנו למעשה דיברנו על זה קודם, על הנושא של אם יש לנו בולטים, אז האם להציג את הבולטים כולם בבת אחת, או להנפיש אותם אחד אחד. אז אם אנחנו רוצים, אם יש לנו את כולם בבת אחת, אז כמו שאמרנו קודם, זה יכול להיות איזשהו עומס, ואני יכולה להגיד שאני רוצה שהם יעלו אחד אחד, אני רוצה להבנות את התוכן, שתוך כדי שהתוכן שאני מדברת, התוכן הכתוב יעלה. אז אני יכולה לבחור איזושהי הנפשה, אני אקח את הפשוטה ביותר של הופעה, ואז פה בצד באפשרויות אפקט, אני יכולה לבחור איך אני רוצה, שזה יהיה כאובייקט אחד, הכל בבת אחת, או לפי פסקה. במקרה הזה אני רוצה לפי פסקה, זאת אומרת שכל enter או כל bullet יעלה בנפרד. אני אבחר לפי פסקה, ויש לי את ההנפשה. אז אם אני עכשיו אפעיל את זה, אז כל שורה תעלה בנפרד. עכשיו, לפני שיצאנו להפסקה, עלתה שאלה, אני אעשה כרגע ללא, איך אפשר לעשות את ההברה? כן להראות את הכל, אבל כל פעם שאני מסיימת לדבר על משהו, הוא יהפוך להיות טיפה יותר בהיר. אז אני הפעם בוחרת בהנפשה מסוג צבע מברשת. זה הנפשה שנקראת מסוג הדגשה, ואני אבחר בצבע מברשת. אוקיי? ואני יכולה לראות שהדברים נצבעים. עכשיו פה באפשרויות אפקט, קודם יכולנו לבחור רק באיזה צורה האפקט נכנס, אני עכשיו יכולה לבחור מה הצבע שאני רוצה שיהיה, אז נניח אני ארצה שזה יהיה איזשהו אפור כזה, ובנוסף אני רוצה שזה יקרה לפי פסקה, זאת אומרת רק כשאני לוחצת, ואז זה יעלה אחד אחד, כל פעם כשאני לוחצת הצבע ישתנה. אפשר לעשות אותו דבר גם הפוך דרך אגב, שהצבע מבהיר יהפוך לכהה. על מעברים, אני כרגע אדלג, אני רואה שלא נשאר לנו הרבה זמן, אז אני קצת, היו לי עוד קצת כמה טיפים ותוספות, כמה עוד ככה אלמנטים שאפשר לעשות בפאורפוינט, אבל אני אנצל את ה-2-3 דקות האחרונות שנותרו לנו, כן בכל זאת להתייחס, אני אדלג קצת על הדברים שרציתי וכן להתייחס, להבדלים בין סוגי המצגות. אני רואה שעלתה שאלה אם אפשר בכל זאת לשמוע טיפים, אז מה שנעשה זה שאני כרגע אעבור לסוגי מצגות כדי שמי שלא יכול להישאר יוכל לשמוע את זה. עינת, אולי נחשוב על סדנת המשך, כי אנחנו כן נצטרך לעמוד היום בזמנים. בסדר גמור. נמשיך את זה, אולי נקבע בהמשך, בסדר? בסדר גמור, בסדר גמור. אוקיי. אז רק האם עדיף רקע בהיר או כהה, אז זה עניין של טעם, אני אישית מעדיפה רקע בהיר, העיקר שיהיה קונטרסט בין הרקע לטקסט, איזושהי שאלה שעלתה פה בצ'אט כרגע.
אז אני אעשה מעבר מהיר לסוגי מצגות, אני באמת אעשה את זה כי נגמר לנו הזמן. אז יש לנו שיעור, מצגת לשיעור פרונטלי, לשיעור אסינכרוני מצולם ולכנס. אז בכל המקרים, בסוגי המצגות, המצגת צריכה לתמוך בתוכן ולתמוך באופן שאני מעבירה את התוכן. אבל כשאני מדברת על שיעור פרונטלי, המטרה של המצגת היא גם לעזור לסטודנטים למקד את התוכן ולעזר לתוכן לקבל איזושהי מסגרת, אבל גם לי כמרצה לעזור לי לשמור על איזשהו סדר של שיעור ורצף ולזכור על את התהליכים הבאים. לכן אני יכולה בשיעור פרונטלי לשים את הדברים אולי עם פחות הנפשות, אולי כי המטרה היא גם עבורי. אז אני יכולה להתאים את זה לדרך שאני יכולה להציג את המצגת. בשיעור אסינכרוני, לעומת זאת, מכיוון שבשיעור אסינכרוני שאנחנו מקליטים מראש את השיעור, ויש לנו אפשרות גם לערוך בדרך כלל, מבחינת הצופה, אם שמנו משהו שהוא מוצג, אז הוא חשוב. זאת אומרת, האופן שאנחנו מוסיפים את הטקסט, ואם שמנו תוכן מסוים שהוא מוצג, כי בשיעור מוקלט אני יכולה לעזר בדפים, ואני יכולה לעזר בעוד מסך ובעוד מצגת, וגם לערוך מאחור. לכן, מה שמוצג על השקף בזמן שאני מדברת, מצד הצופה, בדרך כלל הוא חשוב. ודבר נוסף זה שבשיעור אסינכרוני מצולם, יש לנו גם אפשרות להוסיף עוד אלמנטים קצת יותר של סרטונים והנפשות ואנימציות וכולי. כשאני מדברת על כנס, בכנס בדרך כלל, הקהל ליד שלי פה, אנחנו דיברנו על סטודנטים, דיברנו על מאזינים, בכנס בדרך כלל אני מציגה מול קולגות שלי, שמכירות את התכנים, שמכירים ומכירות את התכנים, אבל אני מציגה איזשהו מחקר, איזשהו חידוש שעשיתי. לכן, מה שיותר הדגשים הוא, הם יותר על העברת המסר ופחות על ארגון הארגון של התוכן. זה להעביר את המסר, בדרך כלל נשתמש יותר בתמונות ויותר בנפשות. ואז שוב, בשיעור פרונטלי יותר, קצת יהיה יותר טקסטים, קצת יהיה יותר פירוט. אנחנו בשיעור מצולם, אנחנו בדרך כלל נבנה יותר, נעשה שימוש בהבניה של שקף שכל תוכן עולה בנפרד, ובכנס אנחנו נשתמש יותר בעזרים ויזואליים. אני אראה דוגמה קטנה ובזה נסיים. כמובן שאין חד-חד ערכי, כל דבר יכול להתאים לכל דבר ואפשר להשתמש בסוגים שונים, רק צריך להבנות את זה לפי העקרונות ובצורה נכונה. אבל אני אראה דוגמה קטנה, נניח אנחנו רוצים לתאר איזו פעולה שביצענו, פעולת התערבות שביצענו וגרמה לעלייה דרמטית בתוצאה. אז בשיעור פרונטלי יכול להיות שאנחנו נציג את התוכן הזה, שביצענו איזושהי פעולת התערבות X, בדקנו את ההשפעה בצורה Z וזה גרם לעלייה דרמטית, ואז אני אציג איזשהו גרף שמסביר לנו מה אני רואה. כשאני עוברת לשיעור אסינכרוני, יכול להיות שאני אבנה את זה, אני קודם כל אדבר על פעולת ההתערבות, ואחר כך על ההשפעה, ואז אני אראה, אוקיי, עלה לי הגרף בצורה הזאת, וזה יהיה קצת יותר מובנה. ויכול להיות שבכנס, מה שחשוב לי פה שיבינו, זה שהפעולה של ההתערבות שעשיתי, אני רוצה להעביר את המסר שהייתה השפעה מאוד גדולה. אז אם התחלנו עם 100, אחרי פעולת ההתערבות, אני רוצה לתת את הדגש על ההבדל הגדול, ואז זה מספיק לי. זאת אומרת, רק להראות, לתת איזושהי דוגמה מאוד ויזואלית, לכמה שינוי היה בדבר. הנקודה הכי חשובה בכל סוגי המצגות זה שאתם תרגישו איתה בנוח. זאת אומרת, לא חייבים לעשות שימוש במשהו אם אתם לא מרגישים איתם בנוח. אם אתם מעדיפים לעשות פחות הנפשות ושהטקסט יופיע, העיקר שתרגישו עם זה מאוד מאוד בנוח, ושזה יהיה מותאם לסגנון הרצאה שלכם, לסגנון הוויזואלי העדיף, המועדף עליכם. ועם זה אני אסיים, ואני רוצה להגיד תודה רבה לכולכם. אם יש שאלות, אתם תהיו מוזמנים גם ליצור איתי קשר בנפרד, ונעביר את כל המידע והתכנים לאלי ומיכל, וזה יועבר לאתר. עינת, תודה רבה. היה מעולה, את יכולה גם לקרוא את כל הפידבקים כאן.
תודה רבה. ממש תודה. אני רושמת כאן גם את המייל שלי, מי שרוצה לרשום לי איזה סדנאות מעניינות אתכם, אם אתם תרצו להמשיך ולשמוע את עינת, שנערח אותה שוב בסדנת המשך, ובכלל כל מה שמעניין אתכם. עינת, תודה רבה. אלי? תודה. תודה רבה, היה מעולה. אני למדתי לא מעט, למרות שזה נראה מוכר וידוע, אבל למדנו המון, תודה רבה. המון המון תודה.